וראש המחנה האמוני, אפילו את הדבר הקטן הזה, להניח תפילין בבוקר, כדי שאנשים כמו ינון מגל יהיו מרוצים, מאושרים, שהנה ראש המחנה הולך ועושה את הדבר המינימלי, מסרב לעשות, למורת רוחו של ינון. מרמרת בבוקר, מרמרת בערב, מרמרת בצהריים, מרמרת כל היום. קדימה, מרמרת. סרי ממומר, אנחנו על הבר, בביבי ומזכר, הנה המסר עבר.